אז דיוטה בשבילי זה המקום הבטוח שלי, שאני מבטאת את עצמי ומגשימה את החלומות שלי, וכל החברות שלי נמצאות שם, וזה משהו שאני עושה ממש בגיל 6, ואני נהנית כל בוקר לקום ולעשות את זה. ג'ודו זה קשה, קשה מאוד, יש... זה רוב הזמן קשה, וזה בסדר, ככה משתפרים, ככה לא מתקדמים. לעבוד קשה, ולא להתייאש שלא הולך, שמפסידים, וגם את הניצחונות ככה.